הכל התחיל יום אחד כשזוג הורים לתינוק בן 5 חודשים התקשרו אליי כדי להגיע לקליניקה בקשר לייעוץ שינה. לא הבנתי למה הם רוצים להגיע לשיחה של 5 דקות ועוד לשלם לי כסף על זה, אז הסברתי להם בטלפון מה הם צריכים לעשות. אחרי כמה ימים הם התקשרו להגיד לי, זה הצליח. אמרו את קוסמת וביקשו שחברים שלהם יתקשרו לדבר איתי. ומפה ועד לייעוץ ללא עלות בקבוצת הפייסבוק הגדולה שלי, המדריך לשינה מתוקה, הכל היסטוריה, והיום אלפי הורים כבר ישנים וללא עלות. אז מי אני? שמי שלי פורפר רוזן ואני מטפלת MA, מדריכת הורים מוסמכת של מכון אדלר, יועצת זוגית ומטפלת מינית בשלבי הסמכה. הקליניקה שלי ברמת השרון, שם אני נפגשת עם הורים ועוזרת להם בכל הסוגיות עם ילדיהם. גבולות, סמכות, תקשורת בין אישית, חינוך, מאבקי כוח, ריבים בין אחים ועוד. אבל מסתבר שהרבה פעמים לא רק עם הילדים רבים, גם ביניכם אתם יכולים לריב, והרבה. יש תקופות קשות יותר כי יש לחץ של עבודה, של ילדים ושל הסביבה, שעשויות להביא לאי הסכמות ובמקרים קיצוניים גם למשברי אמון עד לסף פרידה. במקרים האלה אני עוזרת לכם הזוגות ומלווה כדי להגיע לפתרון ולחזור לימים שהכרתם, ובעצם לעזור לכם להיזכר מי אתם. אני מאמינה שכדי להיות הורה טוב צריך שיהיה לנו קודם כל טוב עם עצמנו. אין לי ספק שאתם כהורים רוצים את הטוב עבור ילדיכם, אבל לעתים צריך קצת עזרה מבחוץ שתכוון ותראה את הדרך. בעיניי לשאוף להיות הורה מושלם זה לא תמיד אפשרי וגם לא בטוח שכדאי, אבל לשאוף להיות הורה ששלם עם עצמו זה בהחלט אפשרי. למסע הזה אשמח לקחת ולכוון אתכם.